כל נתיבות 103.6 FM 103.6 FM בשידור חי גם בפייסבוק. ועכשיו, רדיו כל נתיבות, בניחוח אנדלוסי עם יורם אזולאי. שלום לכם מאזינות, מאזינים וצופים יקרים, אני שוב איתכם בתוכנית מספר 217 בניחוח אנדלוסי, כאן ברדיו כל נתיבות, 103.6 FM ובשידור חי בדף הפייסבוק של התחנה. אתם מוזמנים לעשות לייק לדף, להתחבר לתוכנית ולהגיב. איתי באולפן מנהל התחנה אשר חמיאס, המפיקה וטכנאית השידור אודליה רוז. הטלפון שלנו 08-994-8860. התוכנית היום תעסוק בפיוטים ושירים מהנובה הגז ומסרקי, מקם שירת הבקשות של פרשת בשלח, שבת שירה בנוסח המרוקאי, בפיוטים לכבוד ההילולה של רבי יצחק אבוחצירא שתערך ביום ראשון הקרוב י"ד בשבט, ופיוטים ושירים שלא שייכים לשירת הבקשות. את הפיוט מלכי מקדם אלוהים שרים בשירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח המרוקאי חיבר המשורר רבי דוד חסין, מגדולי המשוררים במרוקו במאות האחרונות. בפיוט מלכי מקדם אלוהים המשורר רבי דוד חסין על קריאת ים סוף, כשהוא נשען על שירת הים ושוזר בפיוטו מדרשים רבים. הפיוט מלכי מקדם אלוהים פותח בתיאור מלכותו של הקדוש ברוך הוא, שהוא קדמון לכל הקדמונים ומלכותו היא על כל העולם. וממקום משכנו במרומים הוא משפיל את מבטו אל האדם הענב ושפל הרוח, וכך כותב רבי דוד חסין: מלכי מקדם אלוהים, מלכותו בכל משלה, גבוה על כל רמים, מביט בנפש שפלה. ממשיך רבי דוד חסין לתאר כיצד הציל הקדוש ברוך הוא את בני ישראל ממצרים בשמחה רבה והוציא אותם ברכוש גדול, כאשר המצרים רודפים אחריהם וסופם הידוע של פרעה וחילו אשר טובו בים סוף. וכך כותב רבי דוד חסין: פדה בנים משוביהם ברון בחדווה ובגילה, כספם וזהבם שללו ורדפום חיש מהרה, מרכבות פרעה וחילו בתוך הים ירו ירה. נשמע את הפיוט מלכי מקדם אלוהים מתוך הנובה ישרף דחגז ומסרקי, מקם שירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח המרוקאי, מהפייטן רבי חיים לוק.
עשה אדוני נגיד נשמח בו. אתם מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי, יורם אזולאי. את הפיוט "אפצחה פי אזכיר 10 ניסים", שכתב משורר ששמו יהושע, שרים בשירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח המרוקאי. בפיוט "אפצחה פי אזכיר 10 ניסים" מספר המשורר על הניסים שנעשו לבני ישראל ביציאת מצרים על הים. וכך פותח המשורר את הפיוט: "אפצחה פי אזכיר 10 ניסים, פעל בים צור מושיע חוסים". המשורר מתאר את גבורתו של נחשון בן עמינדב, נשיא שבט יהודה, הקופץ למים ראשון, ובמעשה זה הוא מקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. וכך כותב המשורר: נטע סורק נחשון שר יהודה, שם שמיים קידש בתוך העדה, קפץ אל ים עד חותמו רדה. וכך לאורך כל הפיוט המשורר מתאר את כל הניסים שנעשו לבני ישראל על הים. נשמע את הפיוט "אפצחה פי" במקם ז'מו מתוך שירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח המרוקאי, על פי לחן השיר סעדני של הזמר האלג'ירי נסרדין שאולי, מהזמר פייטן בנימין בוזגלו. אפצחה פי אזכיר 10 ניסים, פעל בים צור מושיע חוסים, זייני קרא הים לעמוסים, ועברו בו נערים ושישים. נחשון שר יהודה, שם שמיים קידש בתוך עדם, קפץ אל ים עד חותמו רדה, עד חותמו רדה. ים כי נבקע נעשה חטובה, וכמו נקב ניקב תהום רבה, להיות כצל חופף חופף על גוי רבה, חופף על גוי רבה. מספר 10 ניסים, פעל בים צור מושיע חוסים, אז יתגדל מקבץ נפוצים, ויתקדש בין קהל קדושים. אפצחה פי אזכיר 10 ניסים, פעל בים צור מושיע חוסים. אתם מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי,
יורם אזולאי. את הפיוט רפת צירי אל נאמן במקם עג'ם, מקם שירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח הירושלמי, יש שם מייחסים לגדול משוררי הארם צובא רבי רפאל ענתבי. אך במסורת יהודי מרוקו מיוחס הפיוט לרבי רפאל אדראי, פייטן שפעל במרוקו במאה ה-20. פיוט זה שייך לז'אנר של שירים שנכתבו על מוזיקה של מרשים, כלומר על מוזיקה אינסטרומנטלית. בפיוט שלנו מדובר במרש ספרדי. הפיוט רפת צירי אל נאמן הוא איחול לרפואה שלמה, ואכן במסורות מסוימות נהוג לשוררו כבקשה לרפואה או בזמן קבלת פניו של מי שקם מחוליו. וכך כותב המשורר: רפת צירי אל נאמן כי אתה רופא אומן, את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי. רבי רפאל ענתבי פונה לקדוש ברוך הוא בכינויים שונים, אל נאמן, אל חי, ארם שוכן במרומים. אולי נדמה כי הפנייה החזקה ביותר היא דווקא בכינוי שאינו כל כך שכיח, בו בוחר המשורר לכנות את הקדוש ברוך הוא רופא אומן, ואכן זהו הציר שעליו סובב הפיוט. מכאובי הגוף והנפש, האדם והאומה, שרק בידו של הקדוש ברוך הוא לרפא אותם. נשמע את הפיוט רפת צירי אל נאמן במקם עג'ם, מקם שירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח הירושלמי, מהזמר איציק אשל. צירי אל נאמן כי אתה רופא אומן, רפת צירי אל נאמן כי אתה רופא אומן, את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי, את ראשי שור חלשי ותן כוח לנפשי. שער הרחמים רם שוכן במרומים, פתח שער הרחמים רם שוכן במרומים, על עבדך שמח חסדך אין מרחם בלעדך, על עבדך שמח חסדך אין מרחם בלעדך. רצה תפילתי וחוש עליה עזרתי, אל חי רצה תפילתי וחוש עליה עזרתי, במהרה דרור גרה לעם בן הכבירה, מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי עם יורם אזולאי. את הפיוט כנפי יונה כתב רבי יצחק אבוחצירא שביום ראשון י"ד שבט יערכו את ההילולה לכבודו. את הפיוט כנפי יונה כתב רבי יצחק אבוחצירא כשיר שבח לקדוש ברוך הוא המאיר ברוב טובה ואהבה למתפלל.
בפיוט כנפי יונה מבקש רבי יצחק אבוחצירא לעודד את האדם לעוף גבוה. כנפי היונה נסתרות מקבלות את כוחן מאור השכינה, אור אלוהי השורה בעולם, אור שמתגבר עם עשיית הטוב בעולם. וכך מבקש רבי יצחק אבוחצירא מהקדוש ברוך הוא שכנפי היונה, כלומר השכינה נקראת יונה, ישוחחו עליו ואור השכינה יאיר עליו, כי הקדוש ברוך הוא חי וקיים לעולם. וכך הוא כותב רבי יצחק אבוחצירא: כנפי יונה ואור שכינה אלי, חי גואלי וטרילילי לי גן. רבי יצחק אבוחצירא מבקש מהקדוש ברוך הוא שאור השכינה ישפיע עליו שפע טוב מהשמיים, מהרקיע שנקרא ערבות, וכשתתרבה הטובה שתשפיע עליו תגדל ותתחזק האהבה שלו בקדוש ברוך הוא. וכך כותב רבי יצחק אבוחצירא: יריקו טובות מערבות אלי, ברבות הטובה תגדל האהבה אלי. נשמע את הפיוט כנפי יונה במקם משמום מהזמר פייטן בנימין בוזגלו. כנפי יונה ואור שכינה אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, יריחו טובות מערבות אלי, ברבות הטובה תגדל אהבה אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, יתגדל שמך בעולמך אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, צדק לבשת נורא אתה אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, חטפת לעמקנית אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, קץ גאולה לעם סגולה אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, יקרא שמך על עמך אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, לך מנוחה מאזני סוכה אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, זרע קודש יא מחדש אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, חי גואלי וטרילי לי לנגן, יצחק יקרא ברש זרע אלי, חי גואלי וטרילי לי לנגן, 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 חי גואלי וטרילי לי לנגן. אתם מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי עם יורם אזולאי. את
התקסדה ממצרים גאלנו כתב הפייטן יובל איבגי, מאשקלון לפייטן יוסי רווח תושב באר שבע. בקסדה ממצרים גאלנו מספר יובל איבגי את כל סיפור ירידת בני ישראל למצרים, מברית בין הבתרים ועד יציאת בני ישראל ממצרים ביד חזקה וברכוש גדול. בחלק הראשון של הקסדה מספר יובל איבגי על תחילת השעבוד ועד בוא משה רבנו גואלם של ישראל, וכך כותב יובל איבגי: וימות יוסף וכל אחיו ופרעה ללא רחמיו גזר על הילודים ליאור יהיו מושלכים. שמע אל צעקתם, זכר ברית אבותם, וישלח להם גואל משה רועה ישראל. בחלק השני של הקסדה מספר יובל איבגי על 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים. ובחלק השלישי של הקסדה מספר יובל איבגי על יציאת בני ישראל ממצרים ביד חזקה בזרוע נטויה ורכוש גדול, וכך הוא כותב: ויצאו ברכוש גדול גאל את ישראל מכל, ויאמרו אז שירה לאדוני גאו גאה. נשמע את הקסדה ממצרים גאלנו במקם סיקה על פי לחן שירו של הזמר אלברט סוויסה, קונט עזרי עיישו מהני, מהפייטן יוסי רווח בעיבודו של הכנר שמעון עמר. ממצרים גאלנו, אנא אל הושיענו, גזד בין הבתיים, ישראל באו מצרים, וימות יוסף וכל אחיו ופרעה ללא רחמיו, פרעה גזר על הזקנים רק בחומר ובלבנים, גזר על הילודים ליאור יהיו מושלכים. אז זעקו בני ישראל אל אדוני בצר להם, ממצרים גאלנו, אנא אל הושיענו, אנא עננו. שמע אל צעקתם, זכר ברית אבותם, וישלח להם גואל משה רבנו רועה, ציווה אל למשה לך לפרעה אל תחשב, אמור לו להוציאם די להם מסבלותם, אל לפרעה יקשה סילק משה גם בבושה, היכה בהם מכות 10 חרון עב וצרה, הפך את מימיהם לדם צפרדעים בכל גבולה, ממצרים גאלנו, אנא אל הושיענו, אנא עננו. קינים וערוב כבד, דבר שכין לאבד, יום חושך ואפלה ומצרים בעלתה, לישראל אורה הייתה ומצרים בבחייתה, היכה את כל בכוריהם, מכה עשירית נתן בהם, מיהר פרעה לשלחם, אדוני להם נלחם, ממצרים גאלנו, אנא אל הושיענו, אנא עננו. ויצאו ברכוש גדול גאל את ישראל מכל, הושיעם ביד חזקה ובזרוע נטויה, גזה ים סוף לגזרים, שירה שיבחו גאולים, הפך הים ליבשה, שרו שירה חדשה,
ויאמרו אז השירה לאדוני גאוגה. גם מרים הנביאה עטוף בידה לקחה, ממצרים גאלנו אנו אל הושיענו, ממצרים גאלנו אנו אל הושיענו. אתם מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי עם יורם אזולאי. את טקסד היפה ותמה שרים בשירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח המרוקאי. מי שכתב אותה הוא רבי שלמה אביטבול שחי במרקש שבמרוקו. הוא נולד באמצע המאה ה-19 ונפטר בעשור השני של המאה ה-20. פיוטים רבים של רבי שלמה אביטבול זכו להיכלל בשירת הבקשות. בקסד היפה ותמה רבי שלמה אביטבול מתאר את התורה כפי שמתארים על מתחן, כדי להראות את חיבתו אליה. הוא מתאר את יופייה ועומקה, את חינה ואת סוד קסמה של התורה. המשורר רבי שלמה אביטבול סוקר את כל מישורי הקיום של התורה, את כתיבת האותיות, המילים והפסקאות, את תיאור מצוות התורה וחוקיה. וכך כותב רבי שלמה אביטבול: בסוד נקודות עם התיבות, כתרים עם אותיות, פתוחות עם סתומות, נעלמות סודם ברמות. הפזמון החוזר בקסדה הוא יפה ותמה תורת ימימה נעימה, מי יוכל להעמיק בסודך, סוד אלוהים חיים. את הקסדה יפה ותמה אני רוצה להקדיש לנכדות שלי שהן מאזינות עכשיו והן אוהבות את הקסדה הזאת, ליאלי, נועה, ליבי ואביב פרץ. אז נשמע את הקסדה יפה ותמה במקם רמל מאיה ששרים בשירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח המרוקאי, בעיבוד מיוחד מארבעה פייטנים וזמרים: ליאור אלמליח, מיכאל פרץ, חיים אוליאל ושמעון סיבוני. שיפוצץ סלעים והרים, חנדדייך ירבו בכל עת תורת אמת, מפיך אנו חיים יהיה סוד אלוהים חיים. יפה ותמה תורת ימימה הנעימה, מיוחד להעמיק בסודך סוד אלוהים חיים. תורת אבימה הנעימה, מי יוכל להעמיק בסודך סוד אלוהים חיים. לא תצוף דבש שפתייך, גן נעול דלתייך, ריח טוב בגדייך, דודייך יפי עינייך, חמה ולבנה כולם עמדו מאורך, עם אורך ימים מימינך. עושר
תמימה, הנעימה, מי יוכל להעמיד בסודך, סוד אלוהים חיים. מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי, יורם אזולאי. את הפיוט יום ליבשה נהפכו מצולים ששרים בשירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח המרוקאי, כתב גדול משוררי ספרד המשורר רבי יהודה הלוי. הפיוט יום ליבשה נהפכו מצולים פותח בהדגשת היום שבו אירעה הפיכת המצולות ליבשה ותגובות עם ישראל באותו יום בשירה, וכך כותב רבי יהודה הלוי: יום ליבשה נהפכו מצולים, שירה חדשה שיבחו גאולים. במרכזו של הפיוט נמצאים שני סימני העיקר של עם ישראל בגלותם. סימן העיקר הראשון הוא ברית מילה, וכן כותב רבי יהודה הלוי: הבאים עמך בברית חותמך ומבטן לשמך הם הנימולים. וסימן העיקר השני הוא מצוות הציצית, הראו אותותם לכל רואה אותה, ועל כנפי כסותם יעשו גדלים. נשמת הפיוט יום ליבשה נהפכו מצולים במקם סחלי, מתוך שירת הבקשות של פרשת בשלח בנוסח המרוקאי מהפייטן משה בר ששת. יבשה נהפכו מצולים, שירה חדשה שיבחו גאולים, שירה חדשה שיבחו גאולים. יום ליבשה נהפכו מצולים, שירה חדשה שיבחו גאולים, שירה חדשה שיבחו גאולים. יום בצר נכבדת ואלי נחמדת, חוז יסדת מפי עוללים, שירה חדשה שיבחו גאולים. נטבעת בתר מתרגלי בתנה, מתופה משולמית יפו בנעלים, שירה חדשה שיבחו גאולים. יום ליבשה נהפכו מצולים, שירה חדשה שיבחו גאולים, שירה חדשה שיבחו גאולים. הבאים עמך בברית חותמך ומבטן לשמך הם הנימולים, שירה חדשה שיבחו גאולים. הראו אותותם לכל רואה אותם, ועל כנפי חסותם יעשו גדילים, שירה חדשה שיבחו גאולים. יום ליבשה נהפכו מצולים, שירה חדשה שיבחו גאולים, שירה חדשה שיבחו גאולים. למי זאת נרשמת הקרנה דבר אמת, למי החותמת ולמי הבטלים. למי זאת נרשמת הקרנה דבר אמת, למי החותמת ולמי
שיבח וגאוני אתם מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי עם יורם אזולאי. השיר ינס סחרה, כתוב כולו בשפה המרוקאית, הוא עוד אחד מיני רבים של שירים שנכתבו לכבודו של רבי יצחק אבוחצירא. בשיר ינס סחרה מתאר המשורר את מקום קבורתו של רבי יצחק אבוחצירא, הנקרא סחרה. המשורר מזמין את כל האנשים מכל קצוות העולם לבוא לפקוד את ציונו של רבי יצחק אבוחצירא ביום ההילולה שלו. המשורר מברך את כל הפוקדים את קברו של רבי יצחק אבוחצירא ביום הילולתו, ומוסיף אשרי מי שפקד את קברו של רבי יצחק אבוחצירא, כי ביום הילולתו רבי יצחק אבוחצירא נענה לכל הבקשות של המתפללים, בקשה גדולה או בקשה קטנה. נשמע את השיר ינס סחרה בשפה הערבית מהזמר האהוב מי קרוצ'י בעיבודו של הכנר שמעון עמר. يا ناس حرام يا رجال كبران يا ناس حرام يا رجال كبران يا اصحاب الزيارات يلا نمشي ونزور اسحاق بحصران يا صحراء نمشي ونتما
בניחוח אנדלוסי עם יורם אזולאי. את מחרוזת הפיוטים השילח ארץ חמדה ולאל מרום כתבו שני משוררים בני זמננו. את הפיוט השילח ארץ חמדה כתב המשורר רבי יצחק רואש, זיכרונו לברכה, ואת הפיוט לאל מרום בוחן חוקר כתב המשורר סמי עמר, זיכרונו לברכה, האבא של הכנרים שמעון ונוריאל עמר, שיבדלו לחיים ארוכים. בפיוט השילח ארץ חמדה מתאר המשורר את שפחה של ארץ ישראל והכיסופים אליה, בניגוד למשה רבנו שלא זכה להיכנס לארץ ישראל, כפי שמזכיר רבי יצחק רואש בפיוטו. למה רואה נאמן בחשק ולראותך לא ניתן רק ממרחק. זכר רבי יצחק רואש לעלות לארץ שכה עמד ליבו אליה, וכך הוא כותב: דורך בך 400 ארץ צבי, אך בכו גם בארץ ישראל, לאחר שכבר הגשים את משאלת ליבו, רבי יצחק איננו מתעלם מן הקשיים, והוא נושא תפילה שכל אחד מאיתנו נושא היום. איתמו המלחמות מסביבי, יוצר כל הנשמות, גואל תביא. גם בפיוט השני לאל מרום בוחן חוקר מבקש המשורר סמי עמר מהקדוש ברוך הוא שיגאל את עם ישראל ויציל אותו מבור גלות, וכך כותב סמי עמר: לאל מרום בוחן חוקר, שומר לא ינום, הוא לנו יבשר, יכונני, יגאלני, ומבור גלות הוא יענני. לשמת מחרוזת הפיוטים במקם סיקה של ארץ חמדה, על פי לחן שירו של הזמר אלג'ירי, כמל מסעודי, משיר הרבה, ולאל מרום, על פי לחן השיר, זה לא חלום, זה לא שקר, מהפייטן המוכשר, יוסף בן עטר. השיר לך ארץ חמדה בלב חשוק, השיר לך ארץ חמדה בלב חשוק, את משוש כל תבל כיבורת דוק. השיר לך ארץ חמדה בלב חשוק, השיר לך ארץ חמדה בלב חשוק. למה רואה נאמן בחשק ולראותך לא ניתן רק ממרחק, ובתוכך לא נטמן כך הרחקה, ובתוכך לא נטמן כך הרחקה, ובתוכך לא נטמן כך הרחקה. השיר לך ארץ חמדה בלב חשוב, השיר לך ארץ חמדה בלב חשוב, השיר לך ארץ חמדה בלב חשוך, השיר לך ארץ חמדה בלב חשוך, את משוש כל תבל כיבורת דוק. השיר לך ארץ חמדה בלב חשוך, השיר לך ארץ חמדה בלב חשוך. גואל תביא, איתמו המלחמות מסביבי. השיר לך ארץ חמדה בלב חשוב, השיר לך ארץ חמדה בלב חשוב. לאל מרום בוחן חוקר, שומר לא ינום, הוא לנו יבשר. יכונני, יגאלני, ומבור גלות הוא יעלני. יכונני, יגאלני, ומבור גלות הוא יעלני.
בתוך ליבי תורתך נשמרת, שחרי ערבי יום יום נזכרת. בתוך ליבי תורתך נשמרת, שחרי ערבי יום יום נזכרת. יגע ליבי בתורת אמת, צור משגבי השיב עטרת. אבני משכני ודוכני, אם אשכחך תשכחי מיני. ליל מרום בוחר חוקר, שומר לו ינום הוא לנו יבשר. יחונני יגאלני ומבורגל אותו יעלני. יחונני יגאלני ומבורגל אותו יעלני. יחונני יגאלני ומבורגל אותו יעלני. אתם מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי עם יורם אזולאי. את הפיוט ערופה אשכונה כתב רבי יצחק אבוחצירא, בנו הרביעי והקטן של רבי יעקב אבוחצירא, שביום ראשון בי"ד בשבט יערכו ברחבי הארץ הילולות לכבודו. רבי יצחק היה תלמיד חכם ומקובל. הוא פעל במרוקו בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20. הפיוט ערופה אשכונה עומד בהשפעה ברורה של שיר השירים, הן בסיפור הרעיה מבקשת את הדוד, והן בשיבוץ של קטעי פסוקים וצירופי לשון מתוך שיר השירים. לפיוט ערופה אשכונה תבנית של דו-שיח בין שני דוברים. תחילה שומעים את קולה של הרעיה מחפשת את הדוד, האל, אולי למדבר הוא נעלה, או חלילה נברא בין צרים. וכך כותב רבי יצחק אבוחצירא בפזמון: ערופה אשכונה והרחיקה נדוד, במדבר עלינה ואולי אמצא דוד. בבית האחרון של הפיוט הרעיה שומעת את כל דודה, הבא ומדלג על ההרים, אומר לה קומי מגלותך כי הגיעה העת הגאולה. וכך כותב רבי יצחק אבוחצירא: כל דודי הנה בא, מדלג על ההרים, קומי לך אהובה, כי בקץ דרורים. נשמע את הפיוט ערופה אשכונה בלחן היותר פופולרי שלו, על פי לחן השיר האלג'ירי, סברי סברי סברי, מתוך פרויקט פיוט ישראלי. מהזמרים פייטנים ליאור אלמליח, מיכה שטרית, זאב רווח זכרו לברכה, אור כהן, מיכאל פרץ, משה לוק ואלחי לגריסי. אהבתו בליבי בוערה, נשק אהבתו בליבי בוערה, מיום פרדתו נפשי עלי מרה, ערופה אשכונה והחינה לאלו למדבר עדינה ואולי אמצע לו.
מחכה אשדודי בן חברי יצאתי לבקר דודי בן חברי נלגדתי במוקד עיקוני השומרים אהובה אשכונה והחיקה לדור למדבר עדינה ואולי אמצע דור עופה אשכונה והרחיקה נדוד במדבר עלינה ואולי אמצע דוד חמודה יקרה רבת המעלות גם מפרדים חרה צעינה במחולות אהובה אשכונה והחיקה לדור במדבר עדינה ואולי אמצע דור אתם מאזינים לתוכנית בניחוח אנדלוסי עם יורם אזולאי. בכל שבת בשירת הבקשות של יהדות מרוקו ישנה סדרה קבועה של פיוטים החותמת את שירת הבקשות. אחד הפיוטים החותמים את שירת הבקשות הוא הפיוט שחר אבקשך צורי ומשגבי שכתב רבי שלמה אבן גבירול, פילוסוף ומשורר יהודי שחי בתקופת תור הזהב של יהדות מרוקו. ייעודו של הפיוט שחר אבקשך ושמו תואמים להפליט הזמן בו הוא מושר. עם שחר, בשעות שבין החושך לאור, שרים במסורת יהודי מרוקו בשירת הבקשות את הפיוט שחר אבקשך, פיוט שהוא מעין מפגש בין האדם לעצמו ובין האדם לאלוהיו. בפיוט שחר אבקשך, שהוא שיר ההלל ושבח לקדוש ברוך הוא, מצהיר רבי שלמה אבן גבירול שהוא יקריב את כל כישרונו הפיוטי להלל את הקדוש ברוך הוא, וכולו תקווה ששירה זאת תגרום נחת לקדוש ברוך הוא. הנה לך תיטב זמרת אנוש, על כן אותך בעוד תהיה נשמת אלוהי בי. נשמת הפיוט שחר אבקשך במקם נהוונד על פי לחן השיר בין אלברך וליום מהפייטן הקונטרטנור אמיל זריהן. שחר אבקשך צורי ומשגבי אערוך לפניך שחרי וגרי אבקשך צורי ומשגבי אערוך לפניך שחרי וגרי לפני גדולתך יעמוד ויתפאר גדולתך יעמוד ויתפאר לפני גדולתך יעמוד ויתפאר כי עיניך תראה כל מחשבות ליבי אוי יעל יעל כי עיניך תראה כל מחשבות ליבי שחר אבקשך צורי ומשגבי אערוך לפניך שחרי וגרי
שחרי וגם ערבי. זאת תוכנית של מניחוח אנדלוסי הגיעה לסיומה. תודה לכם מאזינות, מאזינים וצופים יקרים שהייתם איתי כאן ברדיו כל נתיבות. תודה רבה למנהל התחנה שר חמיאס. תודה למפיקה וטכנאית השידור אודליה רוז שעושה עבודה מצוינת. אתם מוזמנים כל יום חמישי ב-6 להזין לתוכנית בניחוח אנדלוסי ברדיו כל נתיבות 103.6 FM ובעמוד הפייסבוק שלנו. יהי רצון שזכותו של רבי יצחק אבוחצירא תגן עליכם, עלינו, על חיילי צה"ל ועל כל עם ישראל, אמן. שתהיה שבתכם שלום ממני, יורם אזולאי, כותב, עורך ומגיש. רדיו כל נתיבות 103.6 FM 103.6 FM בשידור חי גם בפייסבוק.